בניגוד גמור לתחזיות הימין הקיצוני, ממשלת בנט-לפיד שרדה בגבורה את השבוע הראשון לקיומה. ועכשיו ברצינות. זה לא היה קל בכלל. לא במליאת הכנסת ולא בוועדה המסדרת. מיליוני עוקבים וגולשים צפו השבוע בתחילתו של עידן חדש בפוליטיקה הישראלית, עידן הפוסט נתניהו. ראש הממשלה לשעבר הפך אמנם לראש האופוזיציה, אך תומכיו ממשיכים להוות כוח משמעותי ביותר ברשתות החברתיות, בכל ציוץ, פוסט, סרטון ריל או טיק טוק שיכול לנגח ולו במעט בסיכויי שרידותה של ממשלת בנט-לפיד. אז הנה אנחנו מתחילים. במצעד חורכי הרשתות, ציידי הלייקים והשיתופים, וכל הדברים שיכולתם לראות, רק בשטרודל כנסת. תתביישו לכם! אתם חרפה ובושה, גועל נפש! 70 מיליון שקלים, לא פחות, קיבלו כל ששת המוסקטרים פה סביב השולחן. אם עליי ללמוד לצלול כמו יועז הנדל כדי לקבל איזשהו סיכור, כדי להביע את מחאתו של העם. אבל היום יש לנו עונש יותר גדול מפייסבוק במדינה הזאת, ואני חושב אף אחד לא מדבר על זה וצריך לדבר על הטיק טוק. מצד השבוע נפתח בסרטון חידה מתחום הטיק טוק. אנחנו ספרנו בשבילכם כמה פעמים טיקטק העת של שר האוצר אביגדור ליברמן במהלך ישיבת ממשלה אחת, עד הרגע שבו יאיר לפיד לא יכל עוד להתעלם מטיקטוקו. רגע לפני פתיחת שלב שמינית הגמר במשחקי היורו, גם אנחנו כאן בערוץ כנסת פתחנו ליין תחזיות ופרשנויות. קבלו את ליין האימורים של חבר הכנסת אחמד טיבי מהרשימה המשותפת. על צרפת, עוד קצת צרפת, אמבפה ובנזמה. חבר הכנסת אחמד טיבי, בוא נעזור את הפוליטיקה בצד ונדבר על היורו. מה הנבחרת שאתה אוהד? צרפת כמובן, מאז הניצחון. במונדיה נבחרת רב תרבותי הם מהגרים שהביאו את הגביע. סיכוי לדאבל אתה אומר. הלוואי. מי לדעתך הכי פייבוריטית? גם צרפת. גם צרפת. למרות שהמשחק שלה מול גרמניה. אתמול לא היה משהו. לא היה משהו. השחקן שהתרשמת ממנו עד כה ביורו? אמבפה. אמבפה, שחקן מצוין. מה אתה אומר על החזרה של בנזמה, קרים בנזמה? פה זאת הפתעה סנסציונית שהמאמן זמין אותו לסגל. אני חושב שבנזימה בעונה האחרונה מבריק בריאל מדריד, ממש מבריק. שחקן בצרפת שציפית ממנו יותר? לא בצרפת, בבלגיה. בלגיה, אוקיי. עדן עזר. כי זה שחקן בעל יכולות אדירות. אבל הוא לא מתבטא. יכול להיות שיש לו פציעה בשנתיים האחרונות. או בכללי בנבחרת פחות מסתדר. ראינו... כן, גם ב... יש הרבה שחקנים גדולים שבנבחרת פחות בולטים. כן. אימור שחל ליום שבת, הונגריה צרפת. צרפת? צרפת, קל. קופה אמריקה? האמת היא, אני פחות עוקב אחרי זה, אבל גם שם ברזיליה פייבוריט. אני חושב צ'ילה, אבל בסדר, נראה. תודה רבה, חבר הכנסת אחמד טיבי. מוכנים למשאפ מהגיהנום? חבר הכנסת דודי אמסלם מהליכוד התעלה לשבוע ביושב ראש הכנסת החדש מיקי לוי במהלך נאום במליאה. ציטוטים מעברו הפרלמנטרי הסוער של לוי זכו לחיים חדשים. ואנחנו כאן כדי להפוך את כל העסק הזה לפצצת טוויטר עם יותר מ-100 ריטוויטים ועשרות אלפי צפיות בפלטפורמות השונות. אני רוצה אבל, דרך אגב, לעשות לך איזה מבחן טריוויה קטן. חבורה של נוכלים, אין לי מילה אחרת להגיד לכם. אתה רוצה שקירה אותך, מה זה? אני אפשר לעשות את זה פעם שלישית. אתם הפסים. איזה סכר.
חרפה אתם מביאים על הבית הזה! אתם חרפה ובושה! חרפה אתה מדבר! גועל נפש! אל תיגעו בי! תתביישו לכם! איך תסתכלו על המשפחות והילדים שלכם? בושה וחרפה! אין לכם אלוהים! אתה מוביל את זה, אבי ניסן קורא בצורה הכי מדהימה! אני בטוח שהיושב ראש לא יודע מי אמר את זה. ועוד קצת אמסלם ברשותכם, בעיקר כי מדובר בהצגה ויראלית של איש אחד. והפעם, לרגל ט"ו באב, בדקנו האם חבר הכנסת אמסלם מסוגל למצוא מילה טובה אחת על אביחי מנדלבליט. צפו בשיחה עם משה ריינר בתום ראיון לתוכנית עניין אישי עם מורן אזולאי. עוד מעט ט"ו באב, מילה טובה על אביחי מנדלבליט. ראיתי שכמעט לא השתמשת בידיים ברעיון, ובכל זאת מורן זרמה איתך. האם נכנעת לדן הרייס? שמע, זו תקלה קשה, לא שמתי לב, אני מקווה שאני אדבר עם מורן לערוך את התוכנית עוד הפעם. עזוב פעמים, עכשיו אני אעשה לך עם הידיים. דרך אגב, כמה פעמים השתמשת במילה? בגלל שאני משתמש בה, באמת אני לא שם לב, הרי זה רצף הדיבור. אני יודע. לסיום, עוד מעט ט"ו באב, מילה טובה לאביחי מנדלבליט. בנימין נתניהו נגד נפתלי בנט, נגד גדעון סער, נגד ליברמן וגם נגד איילת שקד ואלקין. הרבה איבה זרמה בימין הישראלי עד לשורה של מפצים שהביאו בשבוע שעבר לסיום כהונתו של בנימין נתניהו כראש הממשלה. עשרות אלפי גולשים צפו, צחקו, כעסו והגיבו לסרטון השני במסגרת הסדרה השטג חמוצים. אני תמיד עושה הפוך. התרשמתי שהוא יכול לעבוד, לתת תרומה עצומה. גדעון סער הובס ברוב גדול מאוד. אני מעריך את היכולת שלו. אביגדור ליברמן הוא חלק מהשמאל. גם בין החברים הכי קרבים מקובלים חילוקי דעות. אנחנו מהיום עוד הפעם שותפים חדשים ישנים, עברתי ניתוח להערכת פתיל הקצר שיש לי, אני מקווה שזה יעזור לעתיד. אביגדור ואני מכירים אחד את השני לרוב ל-30 שנה. אני מעריך את היכולת שלו, את הניסיון שלו. אני מקווה שבעוד 25 שנה אני אפגש ונוכל ככה להמשיך. תודה, איבד. מזל טוב. אני אומר לך, אדוני ראש הממשלה, אנחנו לא סומכים עליך. אביגדור ליברמן עכשיו הוא חלק מהשמאל. אביגדור ליברמן הוא חלק מהשמאל. הוא מגוש השמאל. מי שבאמת רימה את הבוחרים זה בנימין נתניהו. הרי אין פה ספק שבן אדם רימה, שיקר. ליברמן הוא המפיל הלאומי. הוא מפיל סדרתי של ממשלות ימין. כל השמאלנים אומרים שאני נפלא. אל תדאג, בוס. נשארת אותו חרא. חבריי ואני עומדים מאחוריך במערכה למען הצלחת הליכוד. התרשמתי שהוא יכול לעבוד, לתת תרומה עצומה, גדולה, למאמץ הפוליטי, לחיים הפוליטיים ולתנועה שלי. באו אליי יותר מ2-3 אנשים בליכוד, ואמרו שגדעון פנה אליהם, ואמר להם, תראו, אחרי הבחירות, לא יטילו את הרכבה נתניהו, יגידו שהוא בשימוע, ולכן צריך לבחור מישהו אחר בליכוד, ואני מבקש את התמיכה שלכם. הליכוד היה ביתי הפוליטי, ובמידה רבה גם הרגשי, כל חיי כאדם בוגר. התנועה הפכה לכלי שרת עבור האינטרסים האישיים של העומד בראשה, כולל כאלה הנוגעים למשפטו הפלילי. גדעון סער התבודד איתי לפני פחות משנה, בראשות הליכוד, הוא בס ברוב גדול מאוד. לא נצטרף לממשלה בראשות נתניהו. הוא ראש ממשלתי, והוא בוודאי ראש תנועתי שעבדתי קשה כדי שהוא יבחר בבחירות שהיו, ואני אעבוד קשה כדי שהוא יבחר בבחירות הבאות. אבל צריך אדם מאוד מוכשר, מאוד מנוסה. צריך אדם כמו זאב אלקין. אדוני ראש הממשלה, במצב כזה אני לא יכול עוד לקרוא לאזרחי מדינת ישראל להצביע לך ולהיות שקט שתפעל למענם ולא למען האינטרס האישי שלך על חשבונם. נתניהו
גם זה בית ספר, זה בית ספר לחיים, זה בית ספר לתקשורת, זה בית ספר לפוליטיקה. האם אני אחזיק את המיקרופון כשאנחנו שרים את התקווה? או אני, או הילד שקד. כנראה שנתניהו לא יתאפק, במקום לטפל ב-2000 המתים, במצב המשק הקורס ובסגר החונק, הוא מתעסק בהפצת שקרים וספינים נגד ימינה. וראש הממשלה, אתה פירקת את גוש הימין. אתקשר לראש הממשלה נתניהו ואומר לו, אנחנו ניגש ביחד לנשיא המדינה כמחנה לאומי אחד. הבית היהודי יהיה שותף בכיר בממשלה שלנו, ואין זה משנה כמה מנדטים יקבל. Prime Minister Netanyahu would not sell Israel's security or Israel's national interest for personal gain. אתה יודע למה יש כזה אובדן אמון של הציבור בממשלה? בגלל שאתה לא אומר אמת. אתה לא אומר אמת. מי נתיסר בכחוק? אתם לא צוחקים בכלל, אני... אתם לא נהנים מהסיפור. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו זה קצת כמו לשים את יורם לס כפרזנטור נגד קורונה. אני חייב להגיד לכם, עכשיו אני מודאג שבעתיים, כי בנט תמיד עושה הפוך ממה שהוא אומר ומה שהוא מבטיח. הוא ילחם באיראן כמו שהוא לא יישב עם יאיר לפיד ועם מנסור עבאס והעבודה ומרץ. תודה לך, בנימין נתניהו, על שירות ארוך שנים ועטור הישגים למען מדינת ישראל. מפלגת רע"מ בראשות מנסור עבאס עומדת במרכז הדיון סביב מידת שבריריותה של ממשלת האחדות. והשבוע, פיגוע פוליטי די משמעותי, עם הצהרת כוונות חדה וברורה מצידו של חבר הכנסת מאזן גנאים, שזכתה למקום של כבוד גם בחשבון הטלגרם של עמית סגל. בנט ברדו חכה על העלם. קל אלי, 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 אלי וקע עלי יאיר לפיד, אני מש מולזם פי. בגדר יקוד מש מולזם פי, ובסה אני דואלך שגלי וחדי. احنا اليوم فيش هذا هاي عقد القران بينه وبين الحكومة. يعني اليوم إذا إحنا شفنا شيء برضناش وبعجبناش حجب الثقة بخمس دقايق بنسويه بنطلع برا نرجع كيف كنا، شو المشكلة؟ وين المشكلة؟ أنا اشتريت بطاقة لدخول لمباراة كرة قدم، قاعد في منصة الشرف بتفرج، عجبتني اللعبة أهلا وسهلا بكمل فيها، ما عجبتنيش بروح شو بقديش هالقد شطارة يعني؟ هيك يعني بالضبط. חבר הכנסת עמיחי שיקלי הוא הגיבור החדש של גוש הימין, שאינו הימין החדש. והוא נהפך תוך שבועות ספורים גם לתופעת רשת. השבוע למעלה מ-100,000 גולשים צפו בנאום הזעם שלו במסגרת כנס מיוחד שכותרתו אחרי 54 שנים בין כיבוש לאפרטהייד. בפעם האחרונה שהיה ניסיון להשוות בין ישראל לבין ממשל האפרטהייד, זה אגב זה לא חדש, זה היה בשנת 75 באום, יזמו את הדבר הזה אש"ף, מדינות ערב ברית המועצות, שגריר ישראל באום דאז חיים הרצוג לימים נשיא המדינה קרא את טיוטת ההחלטה, ראש הממשלה דאז יצחק רבין זכרו לברכה אמר זוהי התנגשות, זה ניסיון להתנגשות בזכות קיומה של מדינת ישראל, וזה עד כמה שהאירוע הזה כאן הוא חמור. לכאורה יושבים כאן סביב שולחן הדיונים באולם ירושלים, עיר הנצח של העם היהודי, שורה של ארגוני זכויות אדם, רק לכאורה, כיוון שבדיקה קצרה של מקורות המימון הנדיבים של הארגונים מלמדת שיש לנו פה בעצם כתובת אחת. 70 מיליון שקלים, לא פחות, קיבלו כל ששת המוסקטרים פה סביב השולחן. חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן היא אחת המבקרות החריפות של ממשלת בנט לפיד. מאביר קארה, שזכה לכינוי האביר כביר, דרך הרגלי הצלילה של יועז הנדל, ועד מחמאות מהגיהנום לשר המשפטים גדעון סער. 150,000 צפיות ואלפי שיתופים לשלל די נכבד של גידופים. האם עליי ללמוד לצלול כמו יועז הנדל כדי לקבל איזשהו סיקור כדי להביע את מחאתו של העם? האם עליי ללמוד לרקוד
עליו על סוסים כמו האביר כביר אשר מקבל סיקור חיובי. מה עליי לעשות? אני שואלת אותך, מה עליי לעשות? הרי בכנסת אתם השתקתם אותנו, ההגמוניה התקשורתית השתיקה אותנו, 2 מיליון נוכחים נפקדים ומוחרמים על ידי האנשים שבהם הם בחרו, פשוט לא יודעים את נפשם במרחב הציבורי, ואף אחד לא יודע את זה. עכשיו, חשבתי לרכוב על אופניים ולהזמין איזה כתבה חיובית, הבעיה שאני לא יודעת לרכוב על אופניים. אז אם יש למישהו איזושהי יצא, איך בכל זאת אפשר לייצג את קולם של 2 מיליון כרגע כשהכנסת הדיקטטורית מסורסת לחלוטין? אני אשמח להיצא שלכם. תודה. תודה רבה. אבל קראת חתול שלך על שם יואב. אגב, גלית, לכן החזקתי את המיקרופון חזק ככה ביד. מעצבים. הטיק טוק הוא עונש הרבה יותר גדול מהפייסבוק. כה אמר יואב אליאסי, המכונה גם הצל. במסגרת כנס מיוחד על חופש הביטוי ברשתות החברתיות, שארגנה חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן. למעלה מ-200,000 עוקבים צפו בנאום הצל, אלפים אחרים שיתפו והגיבו לדבריו. משהו כאן מעוות, משהו כאן לא עובד. אבל היום יש לנו עונש יותר גדול מפייסבוק במדינה הזאת, ואני חושב אף אחד לא מדבר על זה, וצריך לדבר על הטיק טוק. חבר'ה, צריך לדבר על הטיק טוק. זה ממלכת הצעירים, שם זה גם ככה? זה הרבה יותר, אני אין לילדים שלי טיק טוק, אין לאף אחד בסביבה שלי טיק טוק. אנחנו פתחנו וחסמו אותנו בשנייה, דרום תל אביב, וראינו סרטון של מתעניינים, נחסמתי בשנייה. זהו, הם נחסמים בשנייה. עכשיו סרטונים הרבה יותר קשים. הם נחסמים בשנייה. אני פותחת שוב. תוכן פדופילי ואנטישמי ועינויים של בעלי חיים נשאר, אבל אם תגיד תוכן ימני, אתה תיחסם שם בשנייה. לא, יודעים מה? לא ימני, ציוני. אני אשתמש במילה ציוני, כי זה לא תוכן ימני. זה פשוט לא יאמן מה שקורה שם, והדבר הזה זה מדגרת טרור, חסרת פרופורציה, זה מדגרה של פדופילים, הכל שם סרטונים חולניים, ואני לא יודע איך הדבר הזה עובר כאן בשקט. אנשים מדברים איתי על פייסבוק, אין עונש יותר גדול מטיק טוק, אתם לא מבינים מה גדל כאן. ובמקום הראשון השבוע, אחד הדיונים הסוערים והיצריים ביותר שתועדו במליאת הכנסת. למעלה ממיליון עוקבים וגולשים צפו בנאומי הדיון סביב הצעות אי האמון שהוגשו נגד הממשלה החדשה ונדחו. אז התמונות האלה גם הם שמורים בארכיון של ערוץ הכנסת. אתם שוליה של רעם. בטוב וברע, ברע וברע. גפני, אתה רוצה לחזור על הדיון של שבוע שעבר? לא, לא. ששוב נוכיח לך איזה חילול השם אתה עושה, גפני. די. אני גם רוצה להצטרף לברכות, אדוני היושב ראש, לא הספקתי לברך אותך מהתרגשות, אמן לי, אתה חסר לנו בוועדות. כבוד היושב ראש, אני נאום ראשון שלי שאתה יושב ראש, אני מברכת אותך. ברכות. ביחולים להצלחה כיושב ראש הכנסת, אני פעם ראשונה עומד פה שאתה מנהל את הכנסת. מנסור, זה לא סוד, אני מאוד אוהב אותך. אני אגיד לך למה אני מאוד מכבד אותך. כי אתה קודם כל המזרחי היחיד בממשלה הזאת. חבריי וחברותיי, חברי הכנסת, הגיע זמן לשקט יצירתי ולממשלת פיוס ואחדות. שמענו את קריאות הביניים ואת זעקות השבר שלכם, הכל בסדר. אדוני יושב הראש, כיף לשמוע אותך מבקר קריאות ביניים. זה ימות המשיח. בינתיים אנחנו בטוח לא נרצה לתמוך בחזרת בנימין נתניהו לשלטון, וגם לא נרצה לתמוך בממשלה ממשיכה את דרכו של ביבי. השקר הזה שאתם ממשיכים להדהד פה בכנסת בנוגע לאפרטהייד הוא השקר הכי גדול. אני מבקש לדעת האם אכן יש הסכם סודי בין יש עתיד לימינה על הסדרת ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון או לא. מירי, קודם כל כשאני שומע אותך מספסלי אופוזיציה אני ישן טוב בלילה. הוא לא צריך, הוא קיבל 50 מיליארד. קיבלתי 53 מיליארד שקל. כשמפגינים ליד המעון הרשמי שלך זה לא לגיטימי. אבל כשאתה בכספי מפלגה שולח בריונים לבית שלי ולבית של עוד חברים כאן להעיר ילדה בת 5 בשעה 11 בלילה ולהפחיד אותה, זה לגיטימי. שנה שלמה המשפחה שלי חוטפת מאותם אנשים נאורים הסתה
שיסוי, רוע, נבזות, גזענות, מיזוגניות והטרדה מינית של ילדות. כילדה שגדלה על בדיחות דוד לוי, האכזריות, הגזעניות, פיתחתי קצת אור עבה. אני יודע לעבוד מתוך האופוזיציה מול הממשלה, ואני לא מאוד מבקש מהם לקבל אותי לקואליציה. אוקיי. היה צריך לסגור את נתב"ג, והיה צריך לעשות, מה היה צריך לעשות? חתיכת אפס. אוקיי. כאשר אנשי ימינה ויש עתיד מדברים על רבנים ראשיים ציוניים, כוונתם היא לרבנים ששותפים לרצונם לפגוע במעמד הרבנות הראשית לישראל. איזה גאונות! פשוט לא יאומן עד כמה הטמטום, עד כמה הטמטום יכול להיות. רוצה להתריע על פגיעה חמורה להפרדת הרשויות במדינת ישראל. אני חושב שזה לא תקין שכבודו הוא גם ראש הממשלה וגם יושב ראש הישיבה בכנסת. אנשי מפלגת תקווה חדשה וימינה, אתם שוב התגליתם במלוא סמרטוטיותכם. אפס כבוד לגדעון סער! הבן אדם הזה הונה את הציבור שלו. יש לי את מלוא הכבוד לאבתיסאם מהרנה. החרדים סחטנים, אבל על תקווה חדשה אף אחד לא מדבר. ולכן אני רוצה להגיד לך רק משפט אחד, חבר הכנסת זוהר. קיבלתי הצעה הרבה יותר טובה מחבר הכנסת נתניהו. ואני רואה את החברים הכי טובים שלי, את החברים הכי טובים שלי, מקימים ממשלה בתמיכת, נשענת על תומכי מחבלים. ואני דומעת, ואני בוכה. ומה עושה ממשלת שינוי? תסתכלו, פשוט לא יאומן. ביום הראשון שהיא מביאה לכאן חקיקה, מאריכה תוקף לאותם חוקים שהתנגדה להם כל הזמן. אל תדאגו, תשנו טוב בלילה. אנחנו כאן, ממשלת שמאל, לא מאנישים טרוריסטים, לא פוגעים באויבים שלנו בלי הקש בגד. הבעיה היא לא אם הממשלה הזאת היא לגיטימית. הבעיה עם הממשלה הזאת שהיא פשוט מסוכנת. השר זאב אלקין מתנגד בתוקף לחוק הגבלת כהונת ראש הממשלה לשתי קדנציות. מה זה מתנגד? הוא לועג וצועק מעל דוכן המליאה על אחד ממציעי החוק, יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, ומכנה את מפלגתו צפון קוריאנית. שכחנו לציין שכל זה קרה ביולי 2017, כי הארכיון שלנו לא שוכח והוא תמיד חסר רחמים. דווייט אייזנהאואר, גיבור מלחמת העולם השנייה, שתי קדנציות. למה? כי מספיק שתי קדנציות. הוא שליט כל יכול שנדמה לי אפילו נשיא צפון קוריאה עוד לא המציא תקנון כזה. אתם תבואו להטיף לנו מוסר על הגבלה לשתי קדנציות? התחרפנתם, הייתם צריכים לשבת בשקט. מה, יכול להיות שבמדינת ישראל אין מנולד שגרו הנתניהו? אין חוץ מנתניהו? כשאדם יושב בראש הפירמידה יותר מדי זמן, מה שקורה זה שהמערכת מתחילה להתאים את עצמה אליו במקום שתתאים את עצמה לצורכי הציבור שאותו היא אמורה לשרת. אנחנו רואים לאחרונה איך ההסתאבות וההסתיידות לאחר יותר משתי קדנציות גורמות למערכת, לבעיות, לפרשיות, לשלטון כמעט יחיד. אז דווקא מהמפלגה שיושב ראש המפלגה לא מעמיד את עצמו לבחירה במשך ארבע קדנציות בתוך המוסדות המפלגתיים, אלא הוא שליט כל יכול שנדמה לי אפילו נשיא צפון קוריאה עוד לא המציא תקנון כזה, דווקא מהמפלגה הזאת אתם תבואו להטיף לנו מוסר על הגבלה לשתי קדנציות? התחרפנתם, הייתם צריכים לשבת בשקט. במצב שאתם לא יכולים לנצח את ראש הממשלה הזה בקלפי, בצער לכם, בסיטואציה הזאת שכל מה שיש זה מאבק על הבחורה בתוך מחנה האופוזיציה בין שני המנהיגים, בסיטואציה הזאת כל מה שנשאר לכם. אם הקואליציה שלך תומכת בחוק הזה, אתה לא באמת, חבר הכנסת הרצוג, זה נבחן. להגיד לך מה אומרים פה שרים וחברי הכנסת מהקואליציה? זה נבחן בחיי מעשה. את ראש ממשלה ואת מפלגה שהוא מייצג מנצחים בקלפי ולא באמצעות תרגילים מהסוג הזה. דווייט אייזנהאואר, גיבור מלחמת העולם השנייה, שתי קדנציות. רונלד רייגן, הגיבור הגדול של ראש הממשלה, שתי קדנציות. ביל קלינטון, אולי הנשיא הידידותי ביותר בתולדות ארצות הברית לישראל, שתי קדנציות. למה? כי מספיק שתי קדנציות. רוזוולט, שיטה לשינוי.
רוזוולט 3.5 אפילו. רגע לפני כיבוי אורות המצעד, חובה עלינו להציג כוכבת חדשה בכנסת. מורה בעברה, קשוחה בהווה, ונאמנה מאוד, יש שיאמרו הרבה יותר מדי, ללוחות הזמנים של הוועדה המסדרת. צפו בחברת הכנסת עידית סילמן, מטריפה את חבר הכנסת רוטמן, נשברת מצחוק עם טיבי, ובסוף, גם לא שוכחת, לכבות אורות. אני מורה הייתי, אני מתוקתקת. די. כן, כן, כן. הוא הערות, כמו פורוש, והוא דוברים, הוא לא דיבר בכלל. נו מה, חברים, יש לי הכל מסודר. אני מורה הייתי, אני מתוקתקת. קדימה, אחרון. אני... לא, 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 אל תפריעו לי. ואל תפריעו לחבר שלכם. סליחה, אני יכולה לקבל שקט. נכון, אתה צודק. שמחה רוטמן, אתה צודק. החברים שלך לאופוזיציה, בפעם השנייה, לא מכבדים את זה. בואי, את רוצה שאני אגיד לחברים שלך בקואליציה? לא, אל תגיד, אני רק אומרת. בואי, לא נדבר עם חברים. אבל למה במליאה גם אי אפשר? בבקשה. הכרישו לכם את האורות כדי שטיפה תנמיכו את הזה. אז בבקשה תמשיכו לעקוב אחרינו בפייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, טלגרם, כי אנחנו איתכם בכל הפלטפורמות, בכל יום, בכל שעה. עד כאן, ניפגש בשבוע הבא.